בוקר טוב וברוכים הבאים לתוכניתנו שיחות על 4. היום נמצאים איתנו שני אורחים מאוד מיוחדים, רחלי בן דוד ופונצ'ו. בוקר טוב רחלי. בוקר טוב. אז ספרי לנו רחלי, במה את מתעסקת? אני תרפיסטית בעזרת בעלי חיים, אני גם מרצה בתחום ומרכזת מסלול לימודים, וזה פונצ'ו השותף בעבודה. השותף. אז מה זו בעצם תרפיה באמצעות בעלי חיים? אוקיי, תרפיה בעזרת בעלי חיים זה טיפול נפשי, דומה מאוד לכל התרפיות שאנחנו מכירים, אם זה תרפיה באומנות, תרפיה במוזיקה, אז פה נעזרים בבעלי חיים. הבעלי חיים הם לא שיפוטיים כלפי אנשים, אז הרבה יותר קל להתחבר אליהם, ויש להם יתרונות שאין בתרפיות אחרות. אז באיזה בעיות פחות או יותר זה מטפל? מגיעים מגוון בעיות מכל הסוגים בעצם, מילדים בני 1.5 ועד קשישים, בני 90. מדובר בבעיות רגשיות, למשל אצל ילדים, הפרעת קשב וריכוז, הפרעות התנהגות בבית ספר, ילדים מהורים גרושים שנמצאים באי שקט, ועם קשישים, אנשים שהם מרגישים מאוד מאוד בודדים. אם זה אוכלוסיות אחרות מגוונות, אם זה פיגור, אז אנשים עם פיגור קל, פיגור בינוני, אוטיזם, ואצל כולם בעצם אנשים עם דימוי עצמי נמוך, ילדים שמרגישים דחויים, מגוון מאוד מאוד גדול. ופונצ'ו הוא למעשה הגיבור הגדול בכל הסיפור הזה, כי הוא לא סתם הגיע אל ידייך. כן, זאת אומרת, פונצ'ו במקרה שלי, יש חיות רבות ומגוונות שעוסקות בתחום. פונצ'ו הגיע אליי בזמן מלחמת לבנון השנייה. אני התנדבתי בכפר גיידמק עם הילדים, הבאתי בעלי חיים, וקולגה שלי הביאה חיות ואת פונצ'ו. בפעם השנייה שנפגשנו, אמרתי לה שאני רוצה אותו, היא חיפשה לו בית. בעצם היא מצאה אותו על איזה ערימת פסולת בניין נטוש, מלא מלא קרציות, הוא לא יכול היה לסגור את האצבעות של הרגליים מרוב קרציות, ונקטע אותו, והוא פשוט, מאז הוא מתמסר למי שאיתו, והוא איתי צמוד מאותו יום. אז עכשיו אני בטוחה שכולכם נורא סקרנים לראות איך פונצ'ו עושה את הקסם הזה, אז אנחנו נקרא עכשיו לצליל בן ארי להדגים. אוקיי, צליל היא ילדה שמפחדת מבעלי חיים, במיוחד מכלבים, ואנחנו עוד מעט נגלה למה היא מפחדת ואיך אפשר לעזור לה. אנחנו נדגים איך זה עובד. אז שלום צליל. שלום. אני יודעת שאת מפחדת מכלבים, נכון? כן. למה? הכי גדול ננשך פעם על ידי כלב. אוי, זה היה מול העיניים שלך. כן. אז אפשר להבין. אז זה פונצ'ו, והאמת שיש לכם בעיה דומה. גם הוא מפחד מכלבים גדולים ממנו. ואולי את תוכלי לעזור לו, לא לפחד, לא מאנשים ולא מכלבים. מאנשים הוא בדרך כלל לא מפחד, הוא מאוד אוהב שמלטפים אותו, את רואה, הוא כלב מאוד מאוד רגוע. את רוצה לנסות? גם ללטף? כן. בעדינות. בואי ביחד. אוקיי. לא לראש, קודם אנחנו נלטף אותו פה. מאחורה, את רואה? הוא מאוד נהנה מזה. כן. את רוצה לנסות גם מאחורי האוזניים, כמו שכלבים אוהבים? אוקיי. ביחד. הוא מאוד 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 אוהב ליטופים. את עושה את זה מצוין, את עושה את זה מאוד בעדינות. אני יכולה לתת לך משהו שפונצ'ו מאוד אוהב. אוקיי. במקרה יש איתי בכיס, שימי לב, עצם כזאת, חטיף, אוהבים. תנסי לתת לו, בוא נראה מה קורה. אני יודעת שהוא לא ינשך. שמחי עליי. כן, תניחי את זה על היד, בדיוק. את רואה איך בעדינות? כן. יפה, כל הכבוד, את רואה, את כבר פחות מפחדת ממנו. רגע, הנה הוא יגמור לאכול, הוא מאוד מאוד אוהב את העצם הזאת. כן. את רואה, אפילו כשמלטפים אותו כשהוא אוכל, הוא לא תוקפני כמו כלבים אחרים, כן. אם את תרצי, אני אוכל לנסות להניח אותו עלייך כמו שהוא היה עליי. אוקיי. תנסי. טוב. בואי, תראי את הרגליים. כן. יפי, עכשיו הוא מכיר אותך, הוא יודע שאת נותנת לו לאכול, הוא סומך עלייך. הנה, רגע. כן, בסדר גמור. עכשיו את יכולה ללטף אותו בעדינות, בכיף. אז רחלי, איפה אנחנו בעצם יכולים למצוא אותך?
אני מלמדת מסלול פה בספיר לימודי חוץ של הנחיית תהליכים אישיים וקבוצתיים בעזרת בעלי חיים. ומה שראינו פה זאת הדגמה מזורזת מאוד, כן? מה שתהליך שדחוס לכמה דקות, שבמציאות יכול לקחת 3-4 מפגשים עד שהילדה או הילד לומדים פחות ופחות לפחד. באמת תהליך הדרגתי, בהתחלה פונצ'ו היה עליי על הברכיים, ליטפנו ביחד, אחר כך היא נתנה לו לאכול, ורק אחרי זה הוא עבר לצד שלה, והיא למדה לסמוך עליו והוא עליה, והנה, זאת התוצאה. ואנחנו ניתן באמת לצליל כמה דקות להתחבר עם פונצ'ו, להתגבר על הפחדים שלה, ותודה רבה. תודה רבה שבאת רחלי, ותודה רבה גם לפונצ'ו. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, אז שיהיה לכם יום נעים והמשך בוקר טוב, ונתראה מחר.